ברכה, שנזכה לעמול בתורה בחשק עצום, ולא נשים לב לכל מיני מפרעים וכל מיני דמיונות וכל מיני אבלים וכל מיני דברים, שאנחנו הראש שלנו בעזרת השם יהיה שקוע בתורה ובעבודת השם יתברך. אפילו הבקשות כבר התחילו, אז מה כבר נשאר? שירים, מוסף זה משבוע הבא, רק משבוע הבא, כן, בעזרת השם. טוב, טוב רבותיי, צריכים להתחיל על הדוושה, ואני מאמין שיהיה לכם שאלות על השיעור הזה בתוך השיעור. רק תיתנו לי להציג את הדברים בשביל שאנחנו נוכל, ברוך השם, כבר אנחנו רגילים אחד לשני. לעילוי נשמת אהרון אליסון בן מעברי, רוח השם תנחנו בגן עדן. ברוך השם שכבר אנחנו מכירים אחד את השני יותר טוב מיום ליום, ותדעו לכם שהתורה היא פרה ורבה, וכמה שאנחנו יותר שקועים בתורה, ככה החידושים הם מתרבים מיום ליום, בסייעתא דשמיא בזכות הציבור. ולכן כדאי לנו לשים לב לשאלה מאוד מעניינת והיא אקטואלית. שאלה שהיא בעצם מסועפת להרבה חלקים בתורה, אבל אנחנו נשתדל למקד אותה באקטואליה הלכתית לעניין של מצוות ברית מילה. אז השאלה בעזרת השם החדשה שאנחנו הולכים לדון בה היום, מי אמור לשלם למי? האם אבי הבן אמור לשלם למוהל על מעשה קיום מצוות המילה, הן מבחינת הטרחה שהמוהל טורח למול, הן מבחינת דברי הזוהר הקדוש בפרשת תרומה בדף קכ"ח עמוד א', שאסור לאדם לעשות מצווה בחינם, וכך למדנו בספר של שלמה המלך, ששלמה המלך לימד אותו השמדי. בספר של מלך השדים כתוב שכל מי שלומד וכל מי שעושה מצווה בחינם, חס ושלום, סתרה הרה שורה לו על המצווה הזו. וכך מעתיק דרבנו רב שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש על הפסוק, ויקחו לי תרומה מעת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. אז בין על פי ההלכה, בין על פי דברי רבותינו המקובלים, האם אבי הבן צריך לשלם למוהל על המצווה? או דילמה, אולי הפוך. המוהל, הוא מקיים את המצווה. אם המוהל מקיים את המצווה, אדרבה, הוא זה שיבוא וישלם לאבי הבן. הלא מצינו כבר במערים מברונה, וכך מצינו במגדל עוז של היעבץ, וכך מצינו גם בעוד קודם לכן, כבר מאות שנים לפני כן, לרבנו יעקב, רבנו יעקב הגוזר בכללי המילה שלו, ועוד, כך כותב בספר פעני הכרזה, זה בדורם של בעלי התוספות, הרבה רבותינו ראשונים שכתבו, שהמנהג הוא שהסנדק משלם בעבור הוצאות הסעודה, ומלבד זה גם נותן מתנה שיהיה למשפחה, שיהיה לתינוק. זה עניין, עוד עניין, זה עניין בתוך עניין, הנושא של הסנדקאות. ובעזרת השם אנחנו עוד נדבר על המנהג הזה ומה המקור שלו ומה הטעמים שלו. על כל פנים, כעת אנחנו רוצים להתמקד מי אמור לשלם למי. האם אבי הבן אמור לשלם למוהל, או המוהל אמור לשלם לאבי הבן? אז השאלה הזו כמובן שאלה אקטואלית. אז אנחנו ראשית כל אנחנו נפתח במה שהמשנה אומרת במסכת קידושין בדף כ"ט עמוד א', שהאדם חייב זה למול את הבן שלך. זאת אומרת, לכתחילה האדם צריך למול את בנו בעצמו. אם אתה יודע וקשיר למול, אתה תמול בעצמך. ויש דעות ברבותינו, מחלוקת ברבותינו, האם מותר להביא הבן כשהוא רוצה לשבת סנדק, והוא לא יכול לקיים גם את הסנדקאות וגם את הברית מילה ביחד בשלמות, והוא רוצה לזכות במצווה הזו של הסנדקאות, האם מותר לו לוותר, להביא הבן, לכבד מועל אחר שימול את הבן שלו, העיקר שהוא יישב סנדק. על זה בעזרת השם אנחנו ניתן שיעור שלם בפני עצמו, ושם אנחנו נדון בהלכה הזו, כבר דנו בה גדולי עולם, ובראשם מרנה ורבנה, גאון רבי יוסף חיים בשלות דיבות רב פעלים, בחלק ג' סימן למדהה, עיין שם. אז אם כן, דרשה את זה, הגמרא הביאה פסוק, מקרא מלא, כתוב כשנולד יצחק אבינו בפרשת וירא, כתוב מפורש בפרק כ"א, וימול אברהם את יצחק בנו, בן שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים. אם כתוב פה שאברהם אבינו מל אותו, לא היה פה שום שליח,
ושום אדם אחר. אברהם אבינו מל בעצמו את בנו. מכאן למדה הגמרא שאב חייב למול את בנו. בירושלמי יש מקורות אחרים, יש דיונים אחרים בדרשות הפסוקים, אבל זה מה שלמדנו בגמרא בקידושים בדף חפתת עמוד א', שהאבא חייב למול את בנו. מאיפה למדנו את זה? מזה שאברהם מל בעצמו את יצחק. התורה לא למדה את זה מסוף פרשת לך לך. מה כתוב בסוף פרשת לך לך? כתוב שם בפסוק בפרק י' ז', בפרק המילה, פסוק כ' ג', ויקח אברהם את ישמעאל בנו ואת כל ילידי ביתו ואת כל מקנת כספו, כל זכר באנשי בית אברהם, וימול את בשר אורלתם בעצם היום הזה, כאשר דיבר איתו אלוהים. מה פשטות הפסוק? שמי מל את ישמעאל? מי מל את כל ילידי ביתו ומקנת כספו? אברהם בעצמו. והגמרא לא הלכה להביא ראיה מזה שאברהם מל את ישמעאל. למה הגמרא באמת לא למדה את זה מפה? האמת שהפשטות הזה של הפסוק, שלכאורה כל מי שקורא את הפסוק ככה הוא מבין, זה שנוי במחלוקת עצומה גם במפרשי המקרא שם, הרמב"ן ואבן עזרא ועוד רבותינו הראשונים, ועוד קודם לכן ברבותינו המדרשים, גם במדרש תנחומה, גם במדרש רבה, גם באגדת בראשית, גם בפרקי דרבי אליעזר תחילת פרק חפתת. שם מפורש רבן גמליאל אומר בפרקי דרבי אליעזר פרק חפתת, רבן גמליאל אומר, שלח אברהם אבינו וקרא לשם בן נוח ומל את בשר עורלתו ובשר עורלת ישמעאל בנו, שנאמר בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו. לדעת רבן גמליאל, כמו שכתוב בפרקי דרבי אליעזר פרק חפתת בהתחלה, שמי מל את ישמעאל? המוהל שמל את אברהם. שוב אני מדגיש, לשיטת הפרקי דרבי אליעזר ולא לשיטת מדרש תנחומה שאברהם נימול על ידי הקרב, או לדעת מדרש רבה שהקדוש ברוך הוא מל איתו ביחד וחרות עמו הברית. זה יש הרבה שיטות. לפי שיטת פרקי דרבי אליעזר, אותו המוהל שמל את אברהם הוא מל את ישמעאל. ולדעת פרקי דרבי אליעזר, שזה היה המילה ביום הכיפורים, מי מל את אברהם ואת ישמעאל? אומר רבן גמליאל, שם בן נוח. למה הוא קרא לשם בן נוח שיאמול אותו? אולי עוד מעט נראה כמה טעמים לדבר. פורש כתוב בפרקי דרבי אליעזר שלא אברהם מל את ישמעאל שם בן נוח. לפי זה אני מתרץ את הקושיה שהקשנו. למה הגמרא אמרה וימול, שמאיפה לומדים שחובת האב למול את בנו מהפסוק וימול אברהם את יצחק בנו בן שמונת ימים? שאלתי למה הגמרא לא דרשה את זה מהפסוק, שלכאורה פסוק מפורש, פרק י"ז פסוק כ"ג, הפשטות של של הפסוק משמע שאברהם מל בעצמו את ישמעאל. תשובה, לא. יש לנו פסוק אחר בפסוק כ"ו ששם כתוב בעצם היום הזה נימול אברהם וישמעאל בנו. מכאן דרש רבן גמליאל בפרקי דרבי אליעזר, שמי מל את ישמעאל? מי שמל את אברהם אבינו. עכשיו אתם יודעים באיזה גיל היה שם בן נוח בשעה שנולד אברהם אבינו? נו, באיזה שנה נולד שם בן נוח? בשנת 1000 תו קוף נון ח', כלומר בשנת 1558. באיזה שנה נולד אברהם אבינו? 1948. כלומר בשנת 1000 תו קוף מ"ח, תת כמח. כמה הפרש? אם ניקח 390, אתה עובד בבנק רואים, 99, תוסיף על 390, 99, כמה תקבל? 489 מדויק. שם בן נוח, הזקן המופלג היה כמעט קרוב לגיל 500, אז נגיד את השם, נקרא לילד בשמו גיל 489, היה שם בן נוח, בשעה שאברהם אבינו ביקש ממנו, יא מוהל החשוב, בוא תמול אותי. אבל הוא היה בגיל 99, הוא ילד לעומת גיל 489, כמעט גיל 500 שנה. סתם, זה רק בשביל להבהיר לכם את העניין, לסבר לכם את האוזן, איזה עוצמה שם בן נוח לא אמר, אני זקן חטיאר, כבר עוד מעט, עוד 11 שנה יש לי יום הולדת של גיל 500, אני נמנע מלבוא למול את אברהם אבינו. לא, ברגע שקרה לי, אני הולך למול, אני לא קורא לאברהם אבינו שיבוא למול אצלי. למה? למה אברהם אבינו לא הלך? למה לא שם בן נוח? למה שם בן נוח הלך אליו? אפשר להגיד כמה תירוצים. אני בחיבורי על התורה כתבתי בזה כמה תירוצים. אחד התירוצים שלמה, כיוון שהוא ידע אברהם אבינו ששם בן נוח חף
חפץ במצוות. הוא אמר, איך אני אחטוף לו כזאת מצווה? אז השאיר את זה לשם בנוח, ששם בנוח יבוא אצלו. תירוץ שני, לפי מדרש אגדת בראשית, ויש כאלה עוד מדרשים שסוברים שאברהם אבינו קודם כל מל את כל אנשי ביתו. אבל את עצמו הוא מל אחר כך. אז אם הוא כבר קודם כל מל את כולם, הוא התעייף מכל אנשי ביתו. כמה מאות איש היו? כבר היה עייף. איך יכול לבוא למול את כולם? לפי זה אולי נתרץ למה גם הוא לא מל את ישמעאל. למה הוא קודם כל מל את עצמו? למה הוא הלך לקרוא לשם בנוח שימול אותו ולא, והוא לא מל גם את ישמעאל בנו? אפשר להגיד תירוץ אחר, כי מול ימול, ואברהם אבינו אמר, כיוון שישמעאל הוא בנו, אז קודם כל יש עניין שהוא ימול אותו. רבנו הרד"ל, הגאון רבי דוד לוריא, בביאורו על פרקי דרבי אליעזר, גאון נורא, היום ונורא, הגאון לוריא, יום אחד נספר לכם עליו בלי נדר באריכות, הרד"ל, בביאורו לפרקי דרבי אליעזר, פרק כ"ט סעיף קטן ב', שם הרד"ל, הוא העריך בעניין הזה של כל המדרשים האלה, למה אברהם אבינו בעצם, האם אברהם מל את ישמעאל או לא מל את ישמעאל, על כל פנים לפי הפרקי דרבי אליעזר, כמו שאמרנו, אברהם אבינו הוא לא מל את ישמעאל, אלא שם בנוח הוא מל גם את אברהם ומל גם את ישמעאל. אז אפשר להגיד בזה אמרנו, או כיוון שאברהם נימול תחילה הוא היה חלש מלמול את ישמעאל בנו, לכן אחרי שהוא נימול את עצמו, אז גם כן ישמעאל בנו נימול על ידי שם בנוח, או כיוון שישמעאל נעשה בן 13, אז אפשר לומר לפי דעת הפוסקים, מה שחוקר המנחת חינוך במצווה ב', על מי, האם חובת האב למול את בנו פוקעת כאשר הילד נהיה בגיל 13? איזה גיל האבא חייב לו מול את בנו? לפי דעה שנאמר שבגיל 13 כבר זה פוקע, וכל שכן לשיטת התרגום יונתן בן עוזיאל, שכותב במקום מבהיל, תפתחו שם בסוף פרשת לך לך, הוא כותב על הפסוק שכתוב שישמעאל בנו היה בן 13, מה כותב התרגום יונתן? בגיל 14. אז זה בשיעורים על התורה, אני אסביר לכם בדיוק איך הרבן יונתן בן עוזיאל הזה מסתדר עם הפסוק, מה, באותו פסוק הוא מפרש אחרת. הפשטות היא 13 ויום אחד, שזה תחילת שנת 14. הגאון רב שלמה קלוגר בספרו חוכמת התורה העריך לבאר שם את דברי יונתן בן עוזיאל. על כל פנים, זה תירוץ שני. תירוץ שני להסביר שאם נאמר שהאבא פוקע את החיוב, פוקע החיוב שלו מלמול את בנו בגיל 13, אז ישמעאל אמר, רגע, אני עכשיו חייב במילה של עצמי, אבא, כמו שאתה הולך לשם בנוח למול, גם אני רוצה אותו המועל שלך גם ימול אותי. כותב רב, ודומה לזה יש בספר שרגא מאיר גם על התורה. כותב הגאון רב שלמה קלוגר חידוש מבהיל. הוא אומר, דע לך, מי קרא לישמעאל ישמעאל? הגר קראה לו כך שהמלאך אמר לה. אבל עוד קודם לכן מי קרא לו ישמעאל? אברהם אבינו. אומר רב שלמה קלוגר, אם רק הגר הייתה קורא לישמעאל ישמעאל, ישמעאל לא היה שומע לאבא שלו, שאבא שלו אמר לו, בוא תקיים מצוות מילה. עשיו מנע את עצמו וביזה את מצוות המילה. ישמעאל גם היה מבזה את המילה. ישמעאל, חמורותיים. נכון, הגמרא אומרת, סוף בבא בתרא, בדף ט"ז עמוד ב', סוף פרק ראשון, הגמרא אומרת שבסוף הוא חזר בתשובה. כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו. אבל ישמעאל הוא אבא של כל החמרים, של כל הערבושים. אז איך ישמעאל יבוא וירצה לקיים מצווה? אומר רב שלמה קלוגר, מבהיל על הרעיון, רק בגלל שאברהם אבינו קרא לו ישמעאל, מה זה ישמעאל? אומר רש"י שם כבר שמעתיך, מה זה כבר שמעתיך? מלשון שמיעה. המדרש כותב, יש אנשים שהשם שלהם הוא נאה, אבל המעשים שלהם כעורים. יש אדם שהשם שלו כעור, אבל המעשים שלו נאים. דוגמה למשל, חולדה הנביאה. מה זה שם חולדה? אבל הייתה נביאה. המעשים שלה היו נעים. אותו דבר, יש על כתורה גם כן. אותו דבר נגיד גם כן על מה אומר המדרש על ישמעאל. השם שלו ישמעאל, אומר המדרש, הוא שם נאה. מי לנו? עשרה הוגי מלכות, רבי ישמעאל בן אלישע. מה השם שלו היה? רבי ישמעאל. ישמעאל זה שם נאה, זה שם טוב. אלא מה? המעשים שלו היו כעורים. אומר רב שלמה קלוגר, אם אבא שלו אברהם לא היה קורא לו ישמעאל מלשון שמיעה, שם טוב? לא היה מסכים לבוא ולמול לאבא שלו. אבא שלו, אתה רוצה שאני אמול? לא, אני לא רוצה לקיים מצוות. הלו אחד הדברים, הגמרא אומרת בסוכה נ"ב עמוד ב', אחד מארבעה דברים שקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם, מה זה? שקדוש ברוך הוא ברא את בני ישמעאל, את הערבים. אבל היות ואברהם אבינו קרא לו שם,
כך כותב רב שלמה קלוגר, לכן הוא הסכים לבוא ולשמוע לקיום מצוות אביו. אפשר להגיד על דרך דרוש, ואז נמשיך במסע שלנו, על פי דברי הזוהר בסוף פרשת וירא בדף ל"ב עמוד א', שהזוהר כותב שעד היום אנחנו סובלים בגלות הזאת בגלל שישמעאל נימול. ואם לא היה, היה עדיף יותר שלא ימול. אז אברהם אבינו מסתם עשה את החשבון הזה. לא די לי שישמעאל ימול, גם אני אבוא ואכניס אותו בבריתו של אברהם אבינו? לא. להכניסו בבריתו של אברהם אני לא אכניס אותו. הוא הולך, הוא בגיל 13, הוא הולך ונימול על ידי שם בנוח, לא על ידי אברהם. ממילא, אם הוא לא על ידי אברהם, ממילא לא יחול עליו עוד תוספת של קדושה, ואז אותו תוספת קדושה שאילו היה נימול על ידי אברהם, זה יכול לבוא ולעשות מניעה לעם ישראל. ככה אפשר להגיד בדרך דרוש. נחזור לעניין שלנו. נמצא עד כאן שהאבא חייב למול את בנו. מה עושים? במקום שהאבא לא יכול למול, יש לנו כלל. הגמרא הביאה אותו במקומות רבים, בחגיגה יהודה עמוד ב', בנדרים עין ב', בסוגיה במסכת פסחים, יש לנו בדף זין, יש לנו בגמרא בקידושין, דף מם א', דף מם ב', מם ג', הרבה מקומות. שלוחו של אדם כמותו. אם שלוחו של אדם כמותו, כאשר אתה קורא למוהל שיבוא למול את הבן שלך, אתה אבי הבן, ממילא המצווה מתייחסת אליך. לפי זה, מה שאלנו? האם האבא צריך לשלם למוהל על הברית, או ההפך? או המוהל צריך לשלם לאבי הבן? כי מה אומר הזוהר הקדוש? שאסור לאדם לעשות מצווה בחינם. מי מקיים פה את המצווה? אבי הבן מקיים פה את המצווה, או המוהל מקיים פה את המצווה? הפשטות היא שאבי הבן מקיים את המצווה. הראיה שאבי הבן הולך וקורא למוהל, ושלוחו של אדם כמותו בכל התורה כולה. אז גם במעשה המילה, הגם שאני המוהל מברך אשר קידשנו ומצוות וציוונו על המילה, אבל המצווה הזאת למי מתייחסת? לאבי הבן. אבי הבן יצא ידי חובה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו למול את הבן שלו? כן. ויאמר לאברהם את יצחק בנו בן 8 ימים, כי אברהם אבינו ידע מאיפה למול, ידע איך למול. אבל אילו לא היה יודע, מה היה עושה? היה קורא למישהו אחר שיעשה את השליחות. אז כיוון שאברהם אבינו הוא עצמו מל, אותו דבר אבי הבן הוא מל, וכאשר אבי הבן לא יודע למול, כשהמוהל מל במקומו, שלוחו של אדם כמותו. אם שלוחו של אדם כמותו, מי אמור לשלם למי? תגידו אתם. אבי הבן הוא זה שאמור לשלם למוהל. מאיזה מצד מה? לכאורה מצד דברי הזוהר הקדוש בפרשת תרומה בדף קכ"ח עמוד א' שכותב שאסור לאדם לקיים מצווה בחינם. עכשיו יש מחלוקת בראשונים, האם יש שליחות במילה או אין שליחות במילה. ידוע אור זרוע והשח והקצות, כל הפוסקים העריכו בזה ובעזרת שם הראש, ועוד נדבר מזה בעזרת השם. לדעת הפוסקים שאומרים שיש שליחות במילה, כל הדברים שלנו עולים בקנה יפה יפה. אבל לדעת הראשונים, כמו שכותב לכאורה אור זרוע, וככה השח הולך במהלך כזה, שאין שליחות במילה. אם אין שליחות במילה, נפקמינה, שבמקום שהאב יודע למול, הוא לא יכול להגיד לשליח אחר, בוא תמול במקומי. אני רוצה לשבת להיות סנדק, למה? כי אין שליחות במילה. אם אין שליחות במילה, אז אתה לא יכול להיות במקומי. אם אני יודע למול, אז אני חייב למול את בני בעצמי, אני לא יכול למנות אותך שליח. אם אין שליחות במילה, אז לכאורה, איך המצווה תתייחס לאבא? אז אולי במקום כזה המצווה מתייחסת למי? למוהל. אם נאמר שהמצווה מתייחסת למוהל, אז המוהל צריך לשלם. וזה מאיפה שמענו שהמוהל צריך לשלם. אז אני אקדים לכם את המאוחר. מישהו שואל את החלבן את השאלה הזו. שואל אותו כבוד הרב. כך הוא שואל אותו. אומר לו החכם, האם בברית מילה אבי הבן צריך לשלם למוהל, או המוהל צריך לשלם לאבי הבן מצד שלא יהיה במגנה וברקניה? שלא יהיה מצוות בחינם. אומר לו, אף על פי שהפשטות היא, כמו שאנחנו אמרנו שאבי הבן צריך לשלם למוהל, הוא אומר, בשביל מה שאתה אמרת שלא יהיה ברקניה, יעשו חצי חצי. או הוא ישלם לו, יחזיר לו. אחר המחילה, יש הרבה מה לדון בדברי קודשו של הרב החלבן הקדוש. מה יש לדון? הלכה. אנחנו רוצים ללמוד הלכה. מה כתוב בשולחן ערוך? האם אבי הבן מותר לו לדרוש שכר על, האם מוהל מותר לו לדרוש שכר על המילה, או אסור לו לדרוש שכר על המילה?
אתה פוסק הרב מרדכי שאסור. הרמב״ם אומר מפורש שאפשר לקחת, וייתכן ללמוד בדברי הרמב״ם שגם מצווה לקחת. על כל פנים ברדבז מסביר בדברי הרמב״ם שמצווה להביא על המועל לקחת שכר. מצווה הוא מקיים, עד כדי כך. למה מצווה? בוא נראה, נראה את שורש הדברים. מי לכתחילה, לא רק שנותנים לו, מותר לו גם לדרוש לדעת הרדבז אליבא דהרמב״ם. ולמה? בוא נלמד את שורש הסוגיה ואז נחכים. אותו דבר זה בשחיטה, דומה לזה יש בסידור חופה וקידושין, בכל ענייני קדושה. האם מותר לו להפקיע? כלומר, בוא נגיד שמקובל לשלם לצורך העניין 1,000, הוא רוצה להגיד 2,500. בחיפה אתה יודע שמועל דורש 2,500. כן. זה המחיר. זה הולך לפי מקומות. יש חוות, יש גיאוגרפיה בארץ. יש מקומות זה 2,500, יש מקומות 1,000, יש מקומות 500, יש מקומות גם אם תבקש לא ייתנו לך. בסדר, אנחנו רוצים לדבר על זה עכשיו בלי נדר, בסדר? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שווה לכם להקשיב. אז הזכר דוד ממודנה הוא מאוד מעניין. מינימום בארבע מקומות מצאתי לו שהוא כותב מפורש בכל המהלך שלו שהמואל משלם ממון לאבי הבן על הזכות שהוא נותן לו לקיים מצוות ברית מילה. מסקרן, אה? יפה. ככה הוא כותב במאמר ראשון פרק מ"ג. מה הוא כותב שם? גם בפרק מ"ג מאמר ראשון, גם בפרק ע"ה וגם בפרק ע"ט, כולם במאמר ראשון. המקור הרביעי זה במאמר שלישי, פרק ע"ג. מה הוא כותב בארבעת המקומות האלה? אז קיטו ושימו. בפרק, מאמר ראשון, פרק מ"ג, שם הוא מדבר על מוהל שהגיע לבית הכנסת, בא אבי הבן, אמר לו, תשמע, אשתי בהיריון, ברוך השם, עשינו אולטרסנד, ראינו שיש לנו תינוק קטן, יש כאלה מתקשרים אליי לפעמים בחודש, לא מגזים איתכם, חמישי, שישי, הרב תחדד את הסכין. באמת, אני אומר לכם, ברצינות. בקיצור, אז הוא אומר לך, ראיתי אולטרסנד, יש לך ברית, יש לך בן, ברוך השם הרב, תכון, עוד חודשיים, בעזרת השם, תכין את עצמך. טוב, והנה, עבר חודשיים, ונולד בת. כך אומר הרב זכר דוד ממודינה. מנהג שלנו, איפה זה שלנו? באיטליה הרי הרב היה, מודינה, אמרנו. אומר, מנהג שלנו באיטליה, דאף עם ילדה בת, המואל והסנדק שולחים לו מתנות. ושמת אומר למה? אומר, אתה יודע למה? שאם אחר כך יוולד לו בן, אחרי הבת, אז אותה הבטחה שאתה הבטחת להביא לי, למואל, שאני אמול את הבן שלך, הנה כבר שילמתי לך עליה אז, אז אתה לא יכול לחזור בך, משום שארית ישראל לא יעשו עוולה, כמו שכותב הבית יוסף ועוד. כך כותב הזכר דוד ממודינה בפרק מאמר ראשון פרק מ"ג. הוא בא אחר כך בפרק ע"ה וכותב אור שלם רק על הרבנו פרץ הזה. רבנו פרץ מחדש, הביא אותו הרמה ביורד הברס המחי סעיף י"א, שמעלת הסנדק גדולה ממעלת המועל. יש למעלה מעשרה ביאורים למה הסנדק יותר גדול ממעלת המועל. כבר החתם סופר בתשובותיו בחלק א' בחלק אורחיים, גם קופנון ח' גם קופנון ת', בשני התשובות האלה כבר נצרח לבוא ולשאול את השאלה שכל מי שלומד, כל בר ברב אחד יום השואל, סנדק יותר גדול ממועל? מי עושה את המצווה? מי עושה את המצווה? המועל תורח, לוקח ריזיקות, הופך דברים. יום אחד התקשרו אליי, לפני שנתיים התקשרו אליי, אגיד לכם, לילה לפני ברית. בדרך כלל זה לא קורה. בדרך כלל מי שרוצה אותך מתקשר אליך בין היום הראשון עד היום השלישי הרביעי, הוא כבר סוגר איתך. אבל לפעמים גם יש הפתעות. לפעמים יכולים לקרוא לך שעתיים לפני או לילה לפני. גם דברים כאלה יש. וקראו לי עשרות פעמים גם דברים כאלה. אבל שוב, זה נדיר לעומת המציאות. במציאות היא, זה, אתה יודע, ביתו בזמנו, אתה רוצה בן אדם, אל תחכה לרגע האחרון, תתקשר אליו. טוב לך, טוב לו. והנה,
בן אדם מתקשר אליי, אומר לי, תשמע, הבן שלי נולד לי בן לפני 8 ימים, הלילה ליל הברית יצחק שלו. אתה יכול למול אותו? עכשיו, אני מכיר את הבן אדם. אמרתי לו, בוא סידוס, כאילו, מה קרה? אתה רוצה אותי, תקרא לי לפני. מה? אומר לי, אגיד לך את האמת. אנחנו חשבנו לקחת מועל אחר. למה? כי כבר בכמה בריתות לפני לקחנו מועל אחר. הוא אומר, ביקשנו ממנו לבוא בלילה לפני הברית, לבוא ולראות את התינוק. הוא אומר, והוא בא לראות שעה לפני שאני מתקשר אליך. הוא אומר, והוא אמר שהוא לא יכול למול את הילד הזה. והוא מועל כבר 50 שנה אולי הוא מועל. הוא אומר, הילד הזה אני לא יכול למול אותו. למה? בריתה קטנה מאוד ושקועה. הוא אומר, אני לא יכול לקחת את הריזיקה הזאת. לא מסוגל. לא יכול. אתה יכול? אמרתי לו, אני כלום. בעזרת השם אני אבוא לראות ואני אגיד לך. אגיד לכם את האמת, באתי לבית, קחתי מונית, נסעתי סטיישל, הגעתי אליו, טוב, בוא נראה, תביא את הנט הספר ונחזה. ואני מסתכל ואני אומר, ריבון עלמה, איך אפשר למול כזה ילד? אם אני אראה לכם את התמונות, מה לפני ומה אחרי, זה רק אליהו הנביא, זה שום דבר אחר, זה רק נס. זה אין, אתה לא יודע מאיפה... עכשיו, אם אתה משאיר אותו, זה הראל. אם אתה לוקח, את זה מצב של סיכון, זה לא יכול לדבר יותר מדי. אתה רוצה לדבר בלשון נקייה. יש כל מיני דברים וכל מיני... לא פשוט בכלל. אבל הסתכלתי, בחנתי, בדקתי, אמרתי לו, בעזרת השם, הילד הזה יהיה מעול, אבל תתפלל עליי שאני אצליח. אבל, הקדמתי לו לפני, אם ברית רגילה לוקחת, נגיד, 20 שניות, תדע לך שזה ייקח 40 שניות. וגם אם ייקח דקה, אל תלחץ. הודעתי לו לפני. אמר לי בסדר, היום ברוך השם עבר 2 מאז, זה היה בקיץ, לא שנה שעברה, לפני 2. והשתבח שמו, ואתה אומר, השתבח שמו, אתה אומר, איזה ניסים, איזה פלאות הקדוש ברוך הוא עשה. גם דברים כאלה יש, מה אתה חושב? זה, יש כל מיני דברים. בכל אופן, רבנו פרץ כותב שמעלת הסנדק גדולה ממעלת המועל. או וואה, הסנדק יושב לו כמו מלך, כולם באים לקבל ממנו ברכה. המועל תופס את הרגליים, עובד קשה, תופס את הרגליים, הולך, בא, מזיע. מה כתוב בעל שולחן ערוך ברמה? הסנדק יותר גדול ממעלת המועל, איך יכול להיות כזה דבר? יותר מזה, כותב הכנסת הגדולה, וקדם לו כבר בשוט מערים מברונה, כותב מפורש, שמי, אם יש לנו עכשיו, דוגמה, שבת, או בית הכנסת, שני וחמישי, שאין שם כהן. ויש שם הסנדק אבי הבן ומואל, מי קודם למי לתת לו עלייה בתורה? הסנדק. יום אחד הייתי מפלל אצל אשכנזים, תקופה, בבוקר. מפלל עם אשכנזים, טוב, אז מישהו ידע, אני יש לי ברית, אני בדרך כלל לא אומר, ידע יש לי ברית, אמר יש פה ברית. אז אמרו קדיש, לא אמרו, הם לא אומרים אפילו יהי שם. לא אמרו תחנון, נהיה שמחה גדולה, לא אומרים תחנון, נהיה שמחה גדולה. לא אמרו תחנון. אחר כך, אז אמרו, טוב, אז אתה אבי הבן? יעמוד אבי הבן, חשבו אני אבי הבן, לא הכירו, לא ידעו שאני. טוב, אמרתי להם, אני לא אבי הבן, אני המועל. אבל כבר קראו לי, אז עלו. אחרי זה, עוד פעם, אחרי כמה ימים, עוד פעם היה ברית, עוד פעם באותו מקום, אמר להם הבן אדם, יש ברית. עכשיו, לא ידעו, לא אמר להם למי מו ממה. עוד פעם אמרו, נו, איפה אבי הבן? אמרו, לא, המועל. לא, רדי, מועל קבוע, אנחנו לא נותנים לו עליות. אבל בעיקרון, אם אצלהם זה ממש, זה נפסק להלכה. קודם כל נותנים לסנדק, אחרי זה אתה נותן למועל, אחרי זה אתה נותן לאבי הבן. כך כותב הכנסת הגדולה, וכך הביא בשוט מערי מברונה כבר קדם לו. שואל, הזכר דוד ממודינה, אותה שאלה. למה הסנדק גדול ממעלת המועל בפני עצמו בחשיבות, שעד כדי כך יש לנו השלכה הלכתית לגבי קריאת התורה, שאם יש לך סנדק ומועל, מי קודם למי? אם יש לי עלייה אחת, למי אני אתן? לסנדק ולא למועל. למה? אומר הזכר דוד ממודינה, ומוצא אני יישוב לזה בסום שכל, דביש למה אבי הבן, מקיים חיובו המוטל עליו למול את בנו, והמועל אינו אל השליח על אינו אל השליח אב, לא זולת. אבי הבן, הוא מקיים את המצווה, המועל לא עושה כלום. מה הוא עושה? כאילו הוא פועל של אבי הבן, ואבי הבן, הוא כל המצווה מתייחסת אליו, כי שלוחו של אדם כמותו. אומר הרב, אבל הסנדק אינו שליח, מאחר ואין לו שום חיוב לעשות מצוות סנדק. באופן שמרצונו הטוב חפץ במצוות השם. יש אחד כאן בשכונה,
כבר זכה להיות כמעט שעה ועוד פעם סנדק. הייתי מוהל הנכד שלו בדרכי דוד בתקופה האחרונה. ואז הוא בא אליי אחרי הברית, הוא אומר לי, כמה סנדקאות אני הייתי? אמרתי לו, אני לא יודע, אבל אני יודע שאתה קונה סנדקאויות, אני יודע שאתה היית הרבה. הוא אמר לי את המספר, הוא אומר לי, כבר עוד כמה בריתות, הגעתי ל-900. תראה, יש צדיקים. בטח משלם. כל אחד משלם כפי נדבת ליבו. תראה, הרבה פעמים קוראים לי בלב לאחים, יד לאחים, אלה שמצילים את הבנות, הצדיקות. ואז אתה בא, אתה יודע איזה ברית, איזה צער, איזה... מה זה צער? עכשיו היא מתביישת, אז אתה רק צריך להביא רק מניין, שיהיה בדיוק 10. אז עכשיו את מי יביאו סנדק? אז יש להם קרן, שמי שמוכן לשלם את הוצאות, את הוצאות הסעודה, כי עושים סעודה בשרית, מי שמוכן לשלם את הוצאות המילה, את הוצאות, את הוצאות הסעודה, ומוכן לתת מתנה ליולדת, להביא איזה סט יפה או עגלה לתינוק, הוא מקבל את הסנדקאות. אבל המוהל, נכון, לא חייב, המוהל, הוא עושה את זה בחינם. זה התנדבות שלו. בטח, זה מצווה גדולה. אתה יודע בכמה בריתות כאלה הייתי? איזה... לא, איזה למה הרדמה? ילד בן 8 ימים. עכשיו, אתה יודע, לפעמים הפנים שלו, אתה רואה פנים של ערבוש. בטח. מה זה, שם רחם. שם יש קורונה, לא כדאי. כן, בסדר. בטח, מה? באופן שמרצונו הטוב, אומר הזכר דוד, שמע מוישלה, באופן שמרצונו הטוב חפץ במצוות השם, וכל עמלו אשר יעמול לנפשהו דעביד, ואין להרים שום חלק במעשה הדב להתפאר, ועוד, תשמעו את זה, דהוא מפזר ממונו להרבות בדורונות לזכות אליה. הוא אומר, למה הסנדק נקרא בהלכה בעל ברית? ככה כתוב בסימן תו קוף נון א', ככה כתב קוף נון ת', ועוד מקומות. למה הסנדק נקרא בעל שקוראים אותה בדמים יקרים? וככה הוא מביא בשם ספר זרע אברהם, פרק י' ב', אחרי שהוא מביא דברי הזוהר שלנו בפרשת תרומה, שדיברנו עליו אגב בשיעור הקודם, לפני, בערב חג סוכות, אומר הרב, אז על ידי זה שהוא נותן, והוא נותן באגרה שלים, הוא לקח מצוות הסנדק גדול ממצוות המוהל, על שיש הוצאה על המצווה, אף על פי שהמוהל מתעסק יותר ממנו. ואז הוא מסיים ואומר, וכן הוא המנהג אצלנו שהסנדק מרבה במנות יותר מהמוהל להראות חביבות המצווה. מה כתוב פה בדבריו? שני דברים. בשם ספר זרע אברהם הוא מביא שהסנדק מוציא הוצאות על המצווה ולכן הוא גדול יותר מהמוהל. אבל אז הוא מוסיף בעצמו שגם המוהל נותן רק לא כמו הסנדק ולכן הסנדק גדול יותר. אז הנה לך מקור שני שהוא כותב מפורש שגם המוהל משלם פול על המצווה. איך? יפה מה שכבודו שואל, אם הסנדק הוא בחינם, ואני הקדמתי בהתחלה שבעזרת השם אנחנו נקדיש שיעור שלם על העניין הזה של הסנדק. אתה יודע איזה מלון, בתי מלון יש לו, בטבריה, באילת, איפה לא, בלי עין הרע. עוד כותב הרב זכר דוד מאמר ראשון פרק עין ת'. או, אתה שואל האם המוהל יהיה עשיר, אז החתם סופר כותב בתשובה. כמו שאמרו על הסנדק שיעשיר, כך המוהל גם כן מעשיר. אז יש לזה מקור בחתם סופר. ואתה יודע מה ראיה לזה? הוא עצמו, החתם סופר היה מוהל, ומסתם הוא לא היה כותב דבר שהוא בעצמו לא התקיים בו. אבל לפעמים זה לוקח זמן, מה אתה חושב? זה לא ביום אחד, אתה רואה? טוב, ירחיב, יום אחד מתקשר אליי מישהו, אומר לי, תשמע, נולד לי בן, אתה יכול לבוא למול אותו בשבת? עכשיו זה מחוץ לעיר. אמרתי לו, בסדר, אני רק דבר אחד רוצה. שיג לי חדר. אומר, כמה אתם? אמרתי לו, מספיק לנו חדר וחצי, מזרונים על הרצפה, אנחנו מסתדרים. טוב, אתה אומר את זה מכמה סיבות, גם בשביל לא להכביד, אבל גם שבן אדם, אתה יודע, יהיה נורמלי. שמע, הביא לי איזה כוך, והיה חם רותח, הכניס אותי לתוכו בפנים, כל השבת נצלנו, אמרתי, טוב, השתבח שמו, איזה ברית, איזה מעמד. באמת, נגמר הכל, מוצאי שבת, אני מתקשר אליו, רק לתת לו עוד הדרכה, לראות שהכל בסדר. באמת, בלי נדר, אני לא דורש תשלום על בריתות.
אז, אבל אולי הוא חשב שאני רוצה לבקש ממנו כסף, לא ענה לי לטלפון. אפילו את ההוצאות של האוטובוס הוא לא שילם לי. וחכם בן ציון אבא שאול אמר, לא די שלא נותנים לי כלום, מבטלים אותי מזמני, לפחות ישלמו לי את המוניות, את הטקסי ישלמו לי. כך סיפר לי המנוח עליו השלום, רבי דניאל עדס, זכר צדיק לברכה. אני בחרותי הייתי מגיע הרבה לשושנים, והיה הרב לומד שם כל לילה, לומד תמורה, קריטות, ערכים, אתה זוכר בירון? אז הייתי שם, מתחבב עליו, מספר לי על הרב צדקה חוצן, מספר לי על הרב עזרא עטייה, מספר לי על האבא שלו הגדול, הרב יעקב עדס, זכר צדיק לברכה. אז זה אחד הסיפורים שהוא סיפר לי בזמנו. אמת, אמת, יש מה לדבר בזה רבותיי, מה אומר? נדבר על זה. ביותר, כן, ביותר, לעזרת השם. לא, הבריחו אותה נגיד כשהיא הייתה בהיריון, בחודש ראשון, מה זה משנה מתי? נולד עכשיו הילד. שם מרחם. טוב רבותיי, אנחנו ממש בתחילת הדרך, תעשו לי חסד. מבטיח לכם, אנחנו בתחילת הדרך, בואו תנו לי, לא הגענו לדביר הרמב״ם והרעבד והרדבז והרשב״ם, תנו, יש פה מלא בשר היום, כדאי לכם לשמוע, חבל. כותב הרב זכר דוד מאמר ראשון פרק ע"ט, ירחיב המתנות ויפזר המנות כדי לזכות להיות נמנה לדבר מצוות המילה, כי המצוות הנעשות בלי חסרון כיס אינן נחשבות לכלום. הוא כבר נתן סימן הרשב"י ז"ל, חינם בלא מצוות. אחרי זה הוא מביא דברי הזוהר ודברי הרמז, ואז הוא מוסיף, הרי שלך לפניך, שורש המנהג אצלנו, שהמואל והסנדקים והמסובים וכל, גם כן לסעודת המילה, שולחים דורונות לאבי הבן, עשיר לפי עושרו, אני כפי השגתו, ובזה יזכו לשכר מצוותם בלי פגע. בזה הוא כותב לבאר דברי הזוהר הקדוש בפרשת ויצא בדף קוף ממתת עמוד א', שהזוהר הקדוש כותב שם שכשבאים לחתונה, אז נותנים מתנה, דכל אינון דאחלין בפתורה דחתן וקלה, כולו יהדן בזבזן ומתנן לאון. למה מביאים את כל הסעודה הזאת? למה מביאים מתנות לחתן והקלה? אומר, כיוון שהיא סעודת מצווה, לא ראוי לעשות מצווה בלי מחיר, בלי כסף. איך אתה תקיים מצווה בלי לשלם על זה מצווה? יש בהלכה כתוב מדין סבלונות, נתת, לא ניכנס לזה. אבל הוא כותב שכל זה טעם אחד בשביל שלא לקיים מצוות בחינם. לא עושים מצווה בחינם. ואז במקור השלישי שלו, ואז הוא כותב את זה לגבי ברית מילה ביום הכיפורים, ואז הוא כותב מה הוא כותב שם. מה נועלו צרי העין? האומרים, דעד רבה מוחלפת השיטה, שאבי הבן היה ראוי שהרחיב במתנותיו למועל שתורח למול בנו. ולמה אם כן נפזר ממונו לזכות בדבר זה? במלבד שעצה נבערי, כלומר, יש אנשים, צרי עין, מה אומרים? אבי הבן, לא מספיק הסעודה שעושה, גם צריך ללכת לשלם למועל ולפזר עליו ממון. מה אתה קמצן? זה מה שאתה נותן? יום אחד היה איזה ברית באיזה מקום, באיזה יישוב. אחד היישובים. באתי לשם, הוא ביקש ממני, תבוא לילה לפני. היום כבר בלי נדר, אני, אם זה לא קרוב, אני לא בא לא לילה לפני ולא כלום. רק אם זה קרוב. אם זה קרוב, אז אני מוכן לבוא גם לילה לפני. אם זה לא קרוב וזה רחוק ואני הולך למחרת, אני לא בא לראות לפני. אותו רגע מתי אני רואה את התינוק? אחרי שאבי הבן ברך להכניסו בריתו של אברהם אבינו, אז אנחנו רואים את התינוק. אבל אתם יודעים, בחוץ לארץ, דודי, המוהל, הגאון, הרב יצחק הלוי, שיבדל לחיים טובים, פה מרחוב יהודית, הוא סיפר לי כמה פעמים, הוא אומר בחוץ לארץ, הוא הרבה שמה וגם פה וגם שם, הוא נכדו של הגאון הקדוש הרב יעקב דואק. הוא סיפר לי הרבה דברים. אחד הדברים שהוא סיפר לי, שבחוץ לארץ שמזמינים אותו למול, אין מילה בלי שהמואל יבוא לילה לפני יום הברית ויום למחרת. בלי זה לא לוקחים אותך פשוט. אין, אתה לא... אבל היום מרוב העומס, איפה אתה יכול לעשות כזה דבר? פה בארץ? איפה אתה יכול לקיים כזה דבר? אגב, הוא סיפר לי שהוא ראה בפנקס המואלים, זה נמצא בחוץ לארץ, בבית הכנסת של החלבים. אתם יודעים, היום כל אחד יגיד לך, אני חלבי. לא כולם הם חלבים מהרמצובה. חלק הם דמשקאים, חלק הם חלבים, חלק הם לבנונים. וגם לא כל החלבים במקור שלהם מחלב. הוא בין המשפחות המיוחסות ביותר שיהיו בחלב עוד לפני גירוש ספרד. כן. אתם יודעים שכל כהן יש לו שם כינוי. כהן, יש כהן, תוויל. בכל העדות אגב, פרסי, עיראקי, בבלי, כולם. כל עדה יש לה כהן, אז יש לה דוגמא, תל הסוניסאים, כולם, יש להם כהן, יש להם עוד שם כינוי לכהן.
אותו דבר גם אצל הלוויים. יש משפחת ביטש, יש משפחת חוסני, ועוד, הוא משפחת חוסני, המקור שלו. הלוי חוסני. כל פעמים הוא סיפר לי כך שבחוץ לארץ, עד היום זה כך. אגיד לכם את האמת, בטבריה כשהייתי, אז היו הרבה משפחות שלא היו מסכימים למול, אם אני לא אבוא לילה לפני. ועד היום זה שם ככה בהרבה מקומות, בהרבה מקומות בארץ, הם לא ייקחו אותך אם לא תבוא לילה לפני. אז זה רק מתאים למישהו מועל מאותה עיר. אבל לבוא מעיר אחרת, לבוא ותרחק, כבר ככה אתה תורח, לבוא בשביל הברית, גם תלך לילה לפני, לילה אחרי. בפרט היום שברוך השם יש כל הטכניקות וכל מיני דברים טובים, וברוך השם והמועלים, יש מועלים משובחים ומשופרים. אני לא מדבר דווקא על עצמי, באמת יש הרבה מועלים טובים, יש הרבה מועלים משובחים. למשל, מועלים הרבה, אתם יודעים שברוך השם שכבר הם מסודרים והכל, אתם יודעים כמה אני מכיר המועלים שכשבאו יום למחרת לבוא להוריד תחבושת והכל, כשלקחו, שקיבלו את המעטפה, הכניסו את זה בקרית של התינוק, ואז האמא, איך מצאתם? אומר, לא, שמתי את זה מדעתי, שיהיה מתנה לתינוק, שיהיה מתנה למשפחה. דבר גדול, אשרי עם ישראל, שהיינו בכנס מועלים, הרבנות שיבחה את זה מאוד מאוד, את אותם המועלים שלא דורשים תשלום. זה דבר גדול מאוד, אבל אנחנו נראה באמת, האם זה נכון מה שהם עושים או לא? על כל פנים, מכל זה מה אנחנו רואים? הזכר דוד ממודין אמר רואים, מה זה נכון? באבו נכון. בטח, לא רק שלא יקחו, אלא יש עניין שישלמו. ואז הוא אומר, במלבד שהעצה נבערי ואינם בכלל חושבי שמו יתברך ומכבדי מצוותיו, מי נתן להם רשות ליטול שכר על זה? ואז הוא אומר, פצצה איומה, כמו שהגמרא דרשה בנדרים דף למד ו' עמוד ב' למד זין עמוד א' חור דף חפתת עמוד א', שמה אתם בחינם, מה אני בחינם, אף אתם בחינם שאסור לקבל שכר על לימוד תורה, וכך נפסק להלכה ביורה דעה בסימן רש מם ה' רש מם ו', וככה נפסק גם כן לגבי רופא בטור ביורה דעה בסימן של למד ו', שהפשטות ההלכה בשולחן ערוך זה של למד ו' סעיף ב', שאסור ליטול שכר, הרופא אסור לו ליטול שכר על החוכמה שלו, של חוכמת הרפואה. אומר, אז אותו דבר גם כן לגבי ברית מילה, מה ההבדל בין ברית מילה לבין תלמוד תורה? כמו שזה מצווה, לימוד תורה זה מצווה ולא דורשים עליה שכר, גם על ברית מילה זה מצווה ולא תדרוש עליה שכר. מה תקשה? תקשה מסחר החזנים באורחיים סימן נון ג', תקשה מסחר החזנים והתוקעים בסימן תו קוף פי ה'. איך כתוב שמה שעד רבה יש עניין לקחת תוקע בשופר דווקא בשכר, שליח ציבור דווקא בשכר, קורא בתורה דווקא בשכר. על זה אומר, יש כמה תירוצים. כבר הגאון רבי יהודה עייש, עליו השלום, עמד בזה, ויש לזה עוד שורה גדולה של אחרונים שכתבו את העניין, שיש לחלק בין מצווה שיסודה מהתורה, לבין מצווה שיסודה מדרבנן. אומר כך, מצווה שהיא מדאורייתא, כמו תלמוד תורה, קיימלן, לימוד תיקח עליה שכר. ממילא ברית מילה זה מצווה שיסודה מדאורייתא, אבל מהתורה כמה תקיעות אתה צריך לתקוע? 9 תקיעות. באה הגמרא בראש עונה דף למד דלת ועשתה פלפול, והיום, אז זאת אומרת, אז כל 101 תקיעות שאנחנו עושים זה רובם מדרבנן. אז כל המאמץ, על המאמץ הזה שמתאמץ החזן התוקע בדברים של דרבנן, יכול לבקש על זה שכר. אותו דבר לגבי חזן. חזן תפילה היא מדרבנן, וגם לפי הרמב״ם, או לפי הרמב״ן בשעת צרה, כמו שכותב החינוך, תפילה היא מדאורייתא, התפילה עצמה מדאורייתא, אבל נוסח התפילה הוא דרבנן. אז אם נוסח התפילה הוא דרבנן, בדברים של דרבנן, יכול ליטול על זה שכר. לפי זה, תראו גם הגאון הרב אלישיב, בחידושיו למסכת בחורות בדף חפתת, גם דיבר בנושא הזה. כמובן שספר זכר דוד ממודנה לא היה על שולחנו מסתמה באותה שעה, או בכלל אף פעם לא ראה אותו, ולכן הוא לא ציין לדברים האלה, אבל גם הוא הביא שם את דברי הבית מאיר, ועוד שגם כן רצו ללכת במהלך הזה. אז או חילוק אחד, זה בין, חילוק בין מצווה מדאורייתא, לבין מצווה שהיא מדרבנן, שבמצווה שהיא מדאורייתא לא ייטול עליה שכר, במצווה דרבנן כן יכול ליטול עליה שכר, וכך כותב גם אסדי חמד, בשם אמר חלב, חזן, זה בעל החיקר לב, או תירוץ שני, כותב אותו הבית מאיר, על פי דברי רשי בקידושין הוא נחת עמוד ב', להסביר שם את הרשי ואת הדיוק, זה ייקח זמן, אז רק אגיד לכם מה כתוב שם. הוא אומר, מצווה שאדם עושה אותה, שיש בה טרחה, מותר לקחת עליה שכר, לא משנה מדאורייתא ומדרבנן, אבל מצווה שהיא בלי טרחה, אז אפשר לקבל עליה, מצווה שהיא עם טרחה, אפשר לקבל עליה שכר, מצווה שהיא בלי טרחה, לא לקחת עליה שכר.
אז ממילא, לימוד תורה יש לך יותר טרחה גדולה מזו? ככה רב אלישיב שואל על הבית מאיר. ואז הרב אלישיב רוצה לתרץ, אומר, שמע, אולי בגלל שסוף סוף האדם עצמו נהנה מזה. הוא דוחה את זה אחר כך, לא משנה. על כל פנים, זה חילוק שכך כותב גם המרחלב חזן, גם הרבי יהודה עייש, גם הזכר דוד ממודנה, לפי כל הדברים האלה, בברית מילה מה יצא? שלא היה אפשר לקחת על זה שכר, למה? כי ברית מילה מה זה? מדאורייתא. אז אם זה מדאורייתא, גם המילה, גם הפריאה, כל זה מהתורה, אז מה שייך לקבל על זה שכר? שוב, אני מדבר על מה? על המצווה עצמה. יפה אמרת, זה דברי הרשב"א בתשובה, בחלק א', סימן תבוא עליו ברכה. אז אנחנו נראה את הרשב"א בפנים בעזרת השם. וכן מצינו, יפה, יפה מה שאתה מאיר. אז איך בפדיון הבן בעצם הוא לוקח? באמת בראשונים כתוב שיש מנהג שהמואל, שהכהן מחזיר, ושואלים על זה, אז אם הכהן מחזיר, אם הכהן מחזיר את החמישה סלעים, אז יש אומרים שזה לא טוב, כי זה מחסר במצווה. אתה הקדמת לנו את המאוחר. אבל אתה כישרוני, אמרתי לך, אתה פונוביץ' מתאים. וכן מצינו עוד בספר זכר דוד בפרק ע' ג' מאמר שלישי. אשרי מי שזוכה למול את בנו ביום הקדוש הזה ביום הכיפורים. וגם לרבות העוסקים במצוותו, לחיבוב המצווה נהגו השרידים אשר השם קורא. להוסיף בדמים ובדרונות כדי לזכות אליה אחד המועל ואחד הסנדק במשמע. וגם לנלווים עליהם בעסק המכובד הזה, הוא כותב מפורש, שברית מילה שנעשית ביום הקדוש, ביום הכיפורים, אחד המועל ואחד הסנדק, יש פה נגיד 10 מועלים, כל אחד, מי שירבה בממון יותר, ילך לאבי הבן, ישלם לו, בשביל שאבי הבן יותן לו את המצווה. לפי כל זה, מה יוצא עד פה? לפי הזכר דוד ממודנה, שרואים שביום הכיפורים ודאי נותן, אבל לא רק ביום הכיפורים, בכל הימים, המוהל משלם לאבי הבן, לא כמו הסנדק, הסנדק נותן יותר, אבל גם המוהל משלם בשביל לזכות במצווה הזאת, ובשביל שהמצווה לא תהיה ברקניה. ואז בא הקטן ושואל, לפי מה שאנחנו למדנו, ששלוחו של אדם כמותו, אז למי מתייחס את המצווה? לאבי הבן. אז איך יכול להיות שרקניה זה חוזר על מי? על המוהל. ריבונו של עולם, ריבון אלמה, מה רוצה הזכר דוד ממודינה וקורא לכל האנשים שאומרים שהמוהל צריך לשלם לו, קורא להם צרי עין? למה צרי עין? ההפך הוא הנכון. אדרבה, אבי הבן ייתן למוהל, אני לא מדבר עכשיו על שכר טרחה, שכר בטלה, זה עוד מעט נתייחס לסוגיה הזו. לפני הטעמים האלה, עוד בשורש הדברים, לפי דברי הזוהר הקדוש שכותב שאסור לעשות מצווה בחינם, מי מקיים את המצווה? אבי הבן. אם אבי הבן מקיים את המצווה, אז אבי הבן צריך לשלם למי? למי שעושה לו את העבודה. פשוט מאוד. לא מבין מה רוצה הזכר דוד ממודינה. זאת ועוד אחרת, שבאנו לדברי הרמב״ם בהלכות שבועות. תשאלו מה שייך הלכות שבועות לפה? עוד רגע תראו שגם הלכות גיטין שייך לשיעור שלנו, ולא רק הלכות שבועות. למה? כי התורה שלנו, כותב הירושלמי, במסכת ראש השנה, הביאו זאת תוספות במסכת קריתות דף י"ד עמוד א' למטה, במקום אחד, עשירים במקום אחר. כל התורה כולה זה פאזל אחד. פרק ו', איזה מקם אתה רוצה השבוע נעשה לך? איזה מקם אתה בוחר? למי? מה שמתאים לפרשה, רוני. אז תראה מה כותב הרמב״ם. פה יש לנו סוגיה שהיא קשורה גם במסכת גיטין, גם במסכת נדרים. יש לנו דין, אדם שהוא נודר או נשבע על דעת רבים. מכירים את הסוגיה הזו? אדם שאומר, אני נשבע על דעת רבים. יש מחלוקת בראשונים, מה הכוונה נשבע על דעת רבים? נשבע על דעת רבים זה אומר שהרבים צריכים להיות לפניי? או מספיק שהוא אומר, אני נשבע על דעת רבים גם כשהרבים לא נמצאים פה. במרן זה מחלוקת סתם ויש. בסדר? עכשיו הסברתי, נשבע משהו, עוד רגע נראה מה למשל, אבל אדם נשבע או נודר על דעת רבים שהוא לא יהנה מפלוני, או לא יהנה את פלוני. אבל אני לא עכשיו אומר אני סתם נשבע, או אני נודר, אלא אומר אני נשבע על דעת רבים. יש מחלוקת בגמרא כמה נקרא רבים לעניין זה. האם שניים מאות רבים שניים, או שלושה או עשרה. בסדר? במרן יש סתם ויש. בעניין הזה, ביורה דעה בסימן רש כף א' כמדומני, גם יש ביורה דעה בסימן רש כף ח'. על כל פנים, כותב הרמב״ם, יש לנו כלל. אז זה יש דין שנשבע על דעת רבים. אדם שנשבע או נודר על דעת רבים, מפירים לו או לא מפירים לו? לא מפירים לו.
לא מפירים לו. אבל אם זה דבר מצווה, כן מפירים לו. תראו לשון הרמב״ם. תראו איזה מתוק. מתוק, אני אומר לכם, אתם תוציאו מפה היום, אתם רוקדים, רוקדים. התורה רוקדת, אנחנו רוקדים איתה. נשבע על דעת רבים, או שנדר על דעת רבים, אין מתירים לו לעולם, אלא לדבר מצווה. כגון מה? רמב״ם, פרק ו' מלכות שבועות הלכת ת', כיצד? שאלת מה הסיפור? בוא תשמע את הסיפור. נשבע ותלה שבועתו בדעת רבים שלא יהנה בפלוני לעולם. יש לו שם איזה מישהו בעיר, לאו דווקא שהוא שונא אותו, לאו דווקא שהוא לא מסתדר איתו. לא בא לו, לא בא לו, לא משנה מה הסיבה. הוא אומר, אני נשבע על דעת רבים שאני לא יהנה בפלוני לעולם. עכשיו, הוצרכו בני אותה העיר ללמוד תורה. זה שנשבע מי הוא? תלמיד חכם. או מה הוא? מועל. או שוחט. ועכשיו בני העיר צריכים אחד שילמד תורה, אחד שימול את בניהם, או שיזבח להם, שישחוט. אומר הרמב״ם, ולא נמצא באותה העיר, אלא זה בלבד. מה יעשו? אז מה אמרנו מקודם? ששבועה או נדר על דעת רבים לצורך מצווה, מפירים לו, נשאלים לו. אומר הרמב״ם, הרי זה נשאל לחכם, או לשלושה אדיוטות, כי חכם יש לו דין שהוא מומחה, הוא יכול אפילו ביחיד, או שלושה אדיוטות. וואה, בטבריה כמה היו באים להתיר להם נדרים ושבועות. וואה. וואה, וואה, וואה. טוב. יום אחד נספר לכם. ומתירים לשבועתו, ועושה להם מצוות אלו, תקשיב מה כותב הרמב״ם, ונוטל שכרו מאותן האנשים שנשבע שלא ייהנה מהם. שמעתם מה כתוב פה ברמב״ם? מי הבין את הרמב״ם? כולם הבנתם את הרמב״ם, אתם הראיות. כתוב ברמב״ם, אדם שנשבע או נדר, בסדר? בוא נלך על נדר, אבל זה אותו דבר. אדם שנדר שהוא לא ייהנה מפלוני, ועכשיו הוא מועל. אותו המועל, מה עושים? כותב הרמב״ם, מתירים, צריכים אותו, מתירים לו את נדרו. ואחרי שמתירים לו את נדרו, הוא גם נוטל שכר בעבור מצוות הברית מילה שהוא מעל. שואל הרעבד קושיה עצומה, הבנתם את דברי הרמב״ם? שואל הרעבד, ריבונו של עולם, למה צריך להתיר את נדרו? הרי מצוות לאו ליהנות ניתנו, תשאיר אותו עם הנדר וימול את הבן שלי, מה הבעיה? שואל הרעבד, למה הרמב״ם אומר שצריך להתיר את הנדר? כיוון שהוא צריך פול, כיוון שהוא צריך שכר, שימול בחינם ולא ימול בשכר, ולא נתיר לו את נדרו. סתם לא מתירים נדרים ולא מתירים שבועות, כל שכן שבועות יותר חמור מנדרים. אתה טוען יפה. מה? אין בעיה, אבל הוא לא נדר על כל הציבור. הוא נדר על אותו פלוני. מצוות לאו ליהנות ניתנו. הרב פוברסקי לא אמר לך בשיעור. מצוות לאו ליהנות ניתנו. מצוות לאו ליהנות ניתנו. כבר הרשב"א והר"ן בנדרים, ט"ז עמוד ב', ט"ו עמוד ב', ט"ז עמוד ב', תראה שמה העריכו בזה. אז זה שואל הרעבד. אמר אברהם, יש כאן לשון אחר, ויש כאן דברים של תמה. מתוק, תורה מתוקה. שאם נשבע מועל או השוחט שלא ייהנה מבני העיר על דעת רבים, ימוע להם וישחוט בחינם, ולא ייהנה מהם. למה צריך ליהנות מהם בשכר? לא נתיר את נדרו, וימול בחינם, כי מצוות לאו ליהנות ניתנו. ומה אם מצווה יקבטר נדרו? שואל הרעבד, הרי מה אמרת הלכה לפני? שנדר על דעת רבים לא מתירים אלא לצורך מצווה. איזה מצווה יש פה שהמועל יקבל כסף? מצווה למול? הוא יכול למול גם בלי שכר. אתם אוחזים? זו קושיה עצומה. ואז הרעבד, אתה הבנת? אז הורה אז הרעבד בא ואומר, אתה טוען יפה. רגע, אומר הרעבד, אבל יש לחלק בין מועל שיש לו פרנסה אחרת לבין מועל שאין לו פרנסה אחרת. אם עכשיו בן אדם עובד,
ועוסק במלאכה. עכשיו אתה אומר לו, תשמע, אתה קורא לו מנגריה, ואתה אומר לו, בוא, צא מנגריה, בוא, יש לי ברית המול את הילד שלי. מה אומר לך אותו הנגר? אין בעיה, אני יודע גם למול, ואני מועל טוב, אבל אני ברצה בו תשלם לי. אומר הרעבד בכזה דבר, אני מבין למה... כמו שאומר החתם סופר, מסודר. יש מועל אחד, אמר לי מישהו, בלי עין הרע, הוא אומר, יש לו חברה של מוניות, צ'קלקה שלו. בלי עין הרע, כן ירבה, וכן יפרוץ. למה לא אשרה ואשרה חלקו? אומר הרעבד, אבל ודאי אם הוא צריך למעשה ידיו, אם יתעסק במלאכתו, לא יוכל למולם ולשחוט, ודאי אדירו לו נדרו. ופרנסו, למה? מפני חסרון המצוות? ואם נשבעו אנשי העיר שלא ינו ממנו, הרי יכול למול ללמד בני בחינם. טוב, זה עוד הלכה שהרעבד כותב. הרעבד טוען טענה, שואל, הרמב״ם אומר שאדם שנדר לא למול, שאדם שנדר לא ליהנות מפלוני, אז מתירים לו את נדרו, ואז הוא יוכל לקבל שכר. בא רעבד ואומר, למה אתה מתיר לו את נדרו? הרי הוא יכול לקיים את המצווה גם לי לקבל שכר. בסדר? בא הרדב"ז, ועכשיו אני רוצה שתתחילו לרקוד. אומר הרדב"ז, תגיד, אתה רעבד אומר, למה המועל ימול בשכר שימול בחינם? אומר הרדב"ז, תגיד, מה, המועל הוא עבד שלך? מה, הוא חייב למול אותך? מה, מי? למה, מה קרה שהוא ימול אותך? אם תשלם, לא ימול, לא תשלם, לא ימול. תראו מה הוא כותב. ואני שמעתי ולא אבין, וכי עבדם הוא? מה המועל עבד של מישהו שיכולים לקופות שיעשה להם מצוות אלו בחינם? ואחר במה עסקינן שאינו רוצה לעשות בחינם. ואז הרדב"ז זורק פצצה, מה הסברה של הרמב״ם? כי ברמב״ם שמדויק פה בפרק ו' מלכות שבועות הלכת ת', מדויק ברמב״ם מינימום של איטול שכר אפשר, אם לא זה מצווה. בא הרדב"ז ואומר שזה לא רק מינימום שאפשר ליטול שכר, אלא מצווה לשלם. אומר למה? כתוב בגמרא בפרק החובל, בדף פ"ה עמוד א' למטה, אסיה דמגן מגן, רופא בחינם מרפא בחינם. אומר, אתה יודע מה זה למול ילד? איזה רגישות במקום כזה רגיש, במקום דאביד פיירה, מקום שעושה פירות. אתה רוצה לקחת מועל מלא מופת שימול את הילד שלך? הוא אומר, הוא גם יעשה לך את זה חפר. ככה, שוב, לא, אני לא אמרתי שאני מסכים עם זה, אני אומר רק מה הרדב"ז אומר. אומר הרדב"ז, גם לא עשה, אם אתה רוצה, לא יעשה חפר חס ושלום, אבל אין מועל שעושה חפר, אבל אם אתה רוצה שמועל יעשה לך עבודה טובה, תשלם לו. תראו הרדב"ז מה הוא כותב. ואילב דמסתפנה ואמנה, ואפילו אם רוצה לעשות בחינם, המועל בא ואומר, שמע, אני נדרתי, אני נשבעתי, לא, אני רוצה לעשות בחינם. לא צריכים להתיר את נדרו, נכון? אומר לו, כן נתיר את נדרו. גם אם הוא רוצה לעשות בחינם, נתיר את נדרו. אומר, אתה יודע למה? דאסיה במגן מגן שוויה, וכיוון שאינו נוטל שכר, לא יעשה המצווה כתקנה. אם אתה יודע שיש לך עכשיו בחור ישיבה או אברך, שאתה אומר לו, בוא תקרא בתורה בבית הכנסת, ואתה משלם לו 200 שקל לצורך העניין על הקריאת התורה, אני אומר לך, טעות אחת הוא לא יעשה לך. הוא ידגיש לך איפה ה', איפה ח', איפה עין, איפה מילה רע, איפה מילה אל, איפה הטעם של הזריקה, בדיוק במקום הנכון, איפה הסנה גריש. אבל אם אתה יודע, אם הברך הבחור הזה יודע, שקוראים לו כל פעם שהם נתקעים, או כל פעם נותנים לו שכה של שומר קישויים, אז הוא אומר, יאללה, מה יצא, יצא. וכיוון שאינו נוטל שכר, לא יעשה המצווה כתקנה, אל כך נדנת שכרו, הווה בכלל המצווה שמתירים לו בשבילה. מה אמר הרעבד? למה נתיר לו? הרי הוא יכול לעשות את המצווה בחינם, ועוד, למה אתה קורא לזה מצווה שהוא יקבל על זה שכר? וכי זה מצווה שהוא יקבל שכר? אומר הרדב"ז, כן, זה מצווה שהמועל ישלמו לו. למה? כי על ידי זה הוא יעשה את מצוות הברית מילה כתקנה. רבותיי, איך אתם לא קמים לרקוד? רוני, אתה טוען יפה. יש שיר של הרב ישראל נג'ר המתחיל ברוני, אתה מכיר אותו? רוני עלה
בת. די לא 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 לא. טוב, בוא נחזור לתורה שלנו. אתה שומע? עכשיו הוא מביא לזה גם ראיה מהגמרא בגיטין דף למדו, והגמרא מספרת סיפור על זה, מלמד תינוקות אחד שהיה מכה. אתם יודעים? המפקח של התלמוד תורה שלי היה מכה בנו. וואה, וואה, וואה. לא רק המפקח, גם המורים. אני יכול להגיד לכם, חוץ ממורה אחד, אולי אחד וחצי, אני לא יכול להגיד לכם שאחד היה טוב. אני אגיד לכם בזה תלמוד תורה הייתי, באיזה מקום הייתי, אני לא מוציא לעז, אבל תדעו לכם, השם ירא, השם, אל תגיד שמות, השם ישמור, השם יצילנו, איזה מכות היו מכים בנו, השם מרחם. מה? איפה לפני 40 שנה? אתה ישן בעמידה, אומרים. איפה? נכון, נכון. זה טל. עכשיו, הוא מביא ראיה מהגמרא. הגמרא אומרת שמה היה מעשה במקרה דרדקה. למה ספרתי לכם את זה? כי הגמרא מספרת על איזה מלמד. נעלה עם כפכפים נותן, היו עושים לנו ככה, לוקחים אותנו, אומרים לנו תעשו ככה, עם סרגל חזק, בויה, ככה, טק טק, עד שלא נפצעת, מה, השם מרחם. אתה יודע כמה שנים לקח לי שגדלתי, נכון? עד שגדלתי, אתה יודע כמה זמן לקח לי למחול להם, כמה עבודת מוסר היה לי בשביל למחול להם? ולא רק החברותה שלי הזכיר לי נשכחות, מה עשו לו? והיום, הוא ראש כולל חשוב של 40 אברכים. בזכות המכות. אם לא היה המכות, היה ראש כולל של 200 אברכים. הגמרא אומרת שם בגיטין למד וב, מדי דיבורים, חייבים לשבת ללמוד תורה. היה מקרה דרדקה דאב הפעם שהדיר אותו, בא רבינה והתיר את הנדר. בא רבינה והתיר את הנדר. אז שואל הרדב"ז, למה הוא התיר לו את הנדר? היה אומר לו, בוא תעשה בחינם, תלמד בחינם. אומר הרדב"ז, אתה יודע למה? דלדבר מצווה שווהו נדר שהודר על דעת רבים לשאר נדרים. וסתם מקרה דרדקה לעביד בחינם. אז למה הוא לא שאל אותו אם הוא רוצה לעשות בחינם? למה סתם להתיר את הנדר? אומר הרדב"ז, אלא כוח ראיה לשיטתי, שאפילו היה רוצה לעשות בחינם היה מתיר לו, כדי שיטול שכר ויעשה המצווה על מתכונתה. רבותיי, נמצא שהמחלוקת הזו, האם מותר ליטול שכר על מצוות, על מצוות ברית מילה או לא, זה מחלוקת לכאורה, מחלוקת ראשונים. שלפי הרמב״ם מפורש יכול לקחת שכר על המילה. לפי הרדב"ז לא רק שיכול לקחת, אלא מצווה שהמוהל ייקח שכר. לפי הראב"ד לכתחילה לא ידרוש שכר, אלא אם כן זה כנגד השכר בטלה שהוא מתבטל. דומה לזה בתוספות, יש בבחורות דף כ"ט גם כן. וגם תוספות במסכת נדרים בדף ל"ז, תוספות בנדרים דף ל"ז עמוד א' אומרים שבמצוות רבנן, אז זה לא נאמר. אבל פה שוב, זה לא יעמוד המסתירות הזה, כי פה זה מצווה מדאורייתא. אז במצווה מדאורייתא מה נענה? אז מה שהרדב"ז כותב? שהרדב"ז אומר שבשביל ללמד תורה כמו מקרה דרדקה, למה הגמרא אומרת ששכר פסוק טעם, למה רבי יוחנן אומר בנדרים ל"ז שפסוק טעמים כן יכול לדרוש שכר, או רב אומר שהגמרא אומרת שמה שעל מקרא כן יכול לדרוש שכר? למה? כי מקרא זה על ילדים ובשביל שידקדק איתם טוב, והשכר ופיסוק טעמים, כי פיסוק טעמים זה לא, זה או כי זה לא מהתורה, כן? זה תירוץ אחד שתוספות כותבים שם, והר"ן והתוספות גם בבחורות כ"ט כותבים שהמנהג פשוט הוא לדרוש שכר. זה סוגיה שהיא מסועפת להרבה מקומות, ללכות דיינים בחושי משפט, בהרבה מקומות, בכתובות ק"ה, בכתובות ק"ז, זה סוגיה מאוד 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 נרחבת. אבל לענייננו, מה שיצא לנו מפה, שלדעת הרמב״ם רשאי ליטול שכר המוהל, לדעת הרדב"ז מצווה שיטול שכר, לדעת הראב"ד תלוי אם הוא מתבטל על ידי זה ממלכה אחרת ומפסיד ממון או לא מפסיד ממון. על כל פנים מפורש יוצא בדברי הרדב"ז, האם כופין אותו למול או לא כופין אותו למול? שלא כופין אותו למול לדעת הרדב"ז, אפילו שמה? שהוא מוהל יחיד באותה העיר. בא רשב"א, גדול הדור, כך מכנים אותו רבותינו הראשונים. איזה לשונות כתוב מרן הבית יוסף בספר מגיד משרים בפרשת וירא, כותב עליו בחיר השם.
על הרשב"א. הרשב"א גדול הדור, הוא היה הרב של כל ספרד, לא רק הוא ישב בברצלונה, אבל היה הרב של כל ספרד, ממנו יצאה הוראה לקורדובה, לטולדו, לברצלונה, לטולדו, איפה לא? בלגרונדי, הוא תלמיד מובהק לשלושת עמודי עולם, לדברי לרבנו יונה החסיד, לרבנו הרמב"ן, רבי משה בר נחמן, עד שהרמב"ן עלה לארץ, וגם כן לרבנו יצחק בן רבי אברהם מנרבונה, הוא תלמיד של שלושתם, כך הרב חידה גם מביא בשם הגדולים, ובשלושתם, והמאירי כותב עליו, גדול הדור, כך כותב המאירי בהקדמה לפרקי האבות, וגם מרן הבית יוסף בלכות הערבות, כותב עליו איזה לשונות, אורו של עולם, עמוד העולם, כותב עליו מרן הבית יוסף, גם בלכות פת של גויים, בסימן קוף י' ב' ביורי דעה, גם בבן העזר אני זוכר, גם מביא, משפח אותו בכמה מקומות, כשמגיע המרן לרשב"א, הראש כשברח מאשכנז אחרי שנפטר המהר"ם מרוטנבורג, אז הראש ברח הרי משם, למה? כי רצו להעליל עליו את העלילה עכשיו ולבוא ולסחוט ממנו כסף. אז הראש רבנו אשר, הוא היה ראש ישיבה הרי באשכנז, הוא ברח מאשכנז, הגיע לספרד, כשהוא הגיע לספרד כמדומני בשנת ה-אלפים סמך דלת, ככה זכור לי, כשהוא הגיע לספרד הוא הגיע לישיבה של הרשב"א, והוא ישב שם כאילו כמו תלמיד, והוא היה מתכתב עם הרשב"א עוד לפני שהוא הגיע לספרד. הוא היה מתכתב עם הרשב"א, ויש תשובות שהרשב"א מתכתב עם הראש גם לפני וגם אחרי. הראש כותב עליו כנפש תלמידו, ככה הראש מתבטא. הראש, אחד משלושת עמודי ההוראה, מתבטל כלפי הרשב"א, הרי הוא קם להיות ראש ישיבה על כל ספרד אחרי שהיה הרשב"א, כשהרשב"א נפטר, הוא היה גדול הרבנים בספרד, זה היה רבנו אשר, ואחריו היה הבן שלו רבי יעקב, ואיפה הם חיו? הם חיו בתולדו. האגדה מספרת שכשהוא הגיע שם, יש שם איזה קושיה, והרשב"א הקשה, והראש ענה תשובה, ישר הוא עמד על טבעו, מי הוא, מה הוא, וידע שהוא גדול בישראל, תוך 8 ימים מאז שהראש הגיע על הרשב"א לרבנו אשר. והוא נקרא, הרשב"א נקרא גדול המשיבים בדורו. זה פלא פלאות, החוכמה שלו, הידע שלו, העוצמה שלו, הוא היה ענק שבענקים, הוא לחם בפילוסופיה, הוא לחם באחד מגדולי הקבלה בדורו שהיה רבי אברהם אבולעפיה עליו השלום, הוא כתב עליו לשונות חריפים מאוד, אם כי שאנחנו יודעים ונאמנים עלינו דברי רבנו הארי ודברי רבנו הרמק, שהרבה מתורתו של רבנו הארי זה בדיוק כמו הקבלה, הרבה דברים, לא כל דבר ממש, אבל הרבה דברים לקוחים מתורתו של רבי אברהם אבולעפיה. היום הספרים של רבי אברהם אבולעפיה יצאו כבר עשרות ספרים מכתב יד, אבל היה הסתרה שבאותו דור היו צריכים לחלוק על רבי אברהם אבולעפיה, ומי שהיה לחם בו זה היה הרשב"א. בטח, למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא סיבב שככה יהיה, שילכו לפי דברי הרשב"א, שהרשב"א היה מנהיג של הדור, ויש עליו סיפורים מבהילים. אתה יודע, רק מה שרואים בתשובות שלו, הרי הוא עונה אין לך כמו הרשב"א, הוא עונה לך באיזה לשון, והוא כמה פעמים חולק על הרמב"ן, בחידושים שלו על כל השס יש לו הרשב"א, יש לו תשובות בכל ארבעת חלקי שולחן ערוך, יש לו בחוכמת ההנדסה, בתשבורן, במה לא? מה הוא לא כתב? ברפואה הוא עצמו כותב בתשובותיו על הרמב"ן, שבגלל שלא היה לו כסף ממה לחיות, אז הוא הלך והתעסק בחוכמת הרפואה, בשביל שיהיה לו מה לאכול בבית. הרמב"ן, ככה הרשב"א מעיד על הרמב"ן, מבהיל על הרעיון. התורה של הרשב"א היא חובקת עולם, ראוי להקדיש שיעור שלם לדבר על הרשב"א, באמת ראוי. מה, קודש קודשים, קודש קודשים רבנו הרשב"א עליו השלום, וגם יותר קל הרבה ללמוד אותו מאשר דברי הרמב"ן, שהרמב"ן כידוע הוא קצר מאוד. כמה פעמים שהייתי אצל הרב קוק, עשרות פעמים, כשבאים לדברי הרמב"ן הוא אומר נהיה לי כאבי ראש, נהיה הרשב"א הוא אומר הכל מחובר. הרשב"א הוא יותר מרחיב, הוא חברו של הרעה רבי אהרון הלוי, ששניהם תלמידים של הרמב"ן, והרעה עצמו היה יריבו ובר פלוקטה, לא יריבו במכות, יריבו בהלכה, כמו אבא יבר רבה, היה יריבו בהלכה של הרשב"א. זה אומר מותר וזה אומר אסור, זה אומר אסור וזה אומר מותר, וזכה הרשב"א שהתורה שלו אין לך כמעט סימן בבית יוסף שלא מביא תשובות הרשב"א, בפרט באבן העזר וחושן משפט, זה הכל דברי הרשב"א, הכל מה שמרן הבית יוסף סומך את כל כוחו, ברוך הבא, זה על דברי הרשב"א. אז הרשב"א
מעריך בתשובה בחלק א' בסימן תו עין ב', והביא את זה הבית יוסף ביורד היה בסימן רסה מחדלת, הוא כותב מפורש בדיוק על השאלה הזאת, על מוהל, מה הסיפור שמה? על מוהל שהגיע, שהוא מוהל יחיד בעיר, ואז עכשיו הוא היה מל בחינם, ופתאום הוא החליט לדרוש תשלום, ונולד ילד, והוא לא רוצה למול אותו עד ששלמו לו. האם קופין אותו או לא קופין אותו למול? אז אם כן, הגענו לדברי הרשב"א, ויש עוד אריכות גדולה בזה, אז בעזרת שם בלי נדר בשיעור הבא אנחנו נמשיך עם ירצה השם. אז נסכם רק את מה שאנחנו ראינו, פחות או יותר את מה שראינו עד עכשיו. דיברנו על, בהתחלה דיברנו על חובת האב למול את פנו. דיברנו על זה שאם האבא לא מל בעצמו, אז הממנה אותו, אז הוא ממנה שליח למול במקום. הבאנו דברי הזוהר, הבאנו שאלה, האם המוהל ישלם לאבי הבן, או אבי הבן ישלם למוהל. אז הבאנו את דברי הזכר דוד ממודנה בארבע מקומות, שכותב מפורש שהמוהל צריך לשלם לאבי הבן, וקשנו עליו שלכאורה כל המצווה מתייחסת כלפי האבא, אז אם המצווה מתייחסת כלפי האבא, ממילא האבא הוא זה שצריך לשלם לאבי הבן. האם בכלל, עד שאנחנו מדברים, האם בכלל על פי ההלכה מותר לאבי הבן, האם מותר למוהל לדרוש תשלום או לא? אז הבאנו דברי הרמב״ם בהלכות שבועות בפרק ו' הלכת ט', שמפורש כותב שהוא יכול לדרוש ליטול שכר. הראב"ד אומר שיכול ליטול שכר רק במקום שזה נוגע לו בפרנסתו ובמלאכתו. הרדב"ז כותב שאדרבה מצווה על המוהל לדרוש תשלום. ועכשיו הגענו לדברי הרשב"א, ובעזרת השם בשיעור הבא בלי נדר נמשיך עוד יתר ביתר שאת וביתר עוז בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שנזכה שהתורה הזאת, התורה הקדושה, תהיה מתוקה בפה שלנו, שנרגיש את מתיקות וערבות התורה כמו שזכינו להיות השנה בישיבת המקובלים נהר שלום. היינו שמה רבי יוסף ראש הכולל שיבדל לחיים טובים, וראש הישיבה הגאון המקובל חכם בניהו שיבדל לחיים טובים, ואיזה שירה, איזה שמחה, ומצא חן בעיניי. ואני אומר לכם, היום אנחנו ערב שמחת תורה של שנה הבאה, נכון? אז יש שם מנהג, כדאי לכם לאמץ אותו בכל מקום, כל כך יפה. יש שיר של הרב יוסף חיים, תנו עוז לאלוהים, תנו העוז לאלוהים, ותנו כבוד לתורה. כשמגיעים, זה ילך לפי סדר אלפבטה, כשמגיעים לאות ת', הרב בניהו עם העין טובה שלו שיבדל חיים, שאומרים טובה מכל ממתקים, זורק ממתקים על כל התינוקות של בית רבן. ואני אומר לכם, אני קמתי באמצע השנה כבר כמה ימים, טובה מכל ממתקים. למה? שתבח שמו, הוא מחלק לך ממתקים, ואז אתה תדע שהתורה יותר מתוקה מהממתקים. כמה הדברים האלה מחדירים. זה זכות גדולה מאוד. השם מזכה אותנו שהמתיקות הזאת והערבות של התורה לא תמוש מפינו, מפי זרענו וזרענו עד עולם. וכן יהי רצון ונאמר אמן. בכבוד כבוד ידידנו ראש הכולל, ברוך הבא. נפש כל חי.